אמא הלכה, איפה אמא? הנה אמא! איפה אמא? אין אמא! איפה אמא? הנה אמא! הנה אמא! הנה אמא! איפה אמא? אמא! איפה אמא? אמא ל... הנה אמא! איפה אמא? אמא ל... הנה אמא! הנה אמא! הנה אמא! הנה אבא! קרא לו אבא! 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 אין אמא! איפה אמא? איפה אמא? הנה אמא! אוי אוי אוי! מצח מצח! מצח מצח! מצח מצח!